טוב. 52 זה כבר עלה. אוקיי. אז מתקדמים עכשיו יחסית מהר. כן, עכשיו שיש צוות יותר מנוסה. כבוד מנוסה, עדיין אנשי. עדיין לא מוצלח מספיק. וסטרפה הזאתי. איזה... היא כבר טרייני פארמר. כן. מצוין. היחיד שעוד לטרייני זה... הבנאי זה כן. מה הם עושים שם? לא, טרייני סיים. I'm טרייני. הוא והילדים, שיש שם כן אחד. ילד אחד זה טוב. לא יודע, יותר ילדים, יותר אפשרויות כאלה שיכולים להשיג לנו פטריות וזה. לא נורא, רק פטריות. יש גם משחק כזה achievement שצריך כמה ילדים ביחד שיפוצצו משהו. איפה הילד? הנה. כמובן שפליטר. הנה, טוטו. איפה? הנה. בואו בינתיים נראה לכם איזה כל הדברים שעושה, כאילו איזה דברים עושה. פטריה. כי הפטריה הם לא כמו אותם כמו כל דבר. הנה טיפה זה. זה המאפ. זה המפה. לראות הכל. פאזל, תראה רגע. טרייני. כן, לוקח לו זמן. אוקיי, לא פתחנו כלום חוץ מזה. כן, אבל את הבית נפתח בקרוב. זה הבית? צריך לבנות בית? כן. מה זה הגל? לא זוכר כלום. כבר שנה לא שחקתי בזה, ושיחקתי זה היה משחק החמישי. תראה כמה מתקדם. ברוב תהפוך לאדפט. יכול להיות שאתה רואה פה סימן אולי אתה יודע, שנייה איזה מהם... הוא שונה לעבוד. ראית? כן. אוהב לשחק. לא רגע, אוהב לעבוד. תראה. הוא אוהב חול. הנה, כתוב. אפשר לשנות להם את השמות. כן, לא נעשה את זה יותר. נשנה לו את השם ל... איתי. נדוש. סנדמן. שחקנו עכשיו במשחק לגו מרוול החדש. לא, אל תשנה את השם, אל תשנה את השם. טוב, נו. רק לא נקרא סנדמן, כי הוא אוהב חול. רגע, אני רציתי לראות איך קוראים לכל אחד. אוקיי, זאת בבא. שונאת פפאיה ולייקס היא אוהבת... קרב מיט. היא אוהבת בשר של... סרטן. כן. אוקיי. הלאה, פרנגה. היא אוהבת פיש. דגים. היא לא אוהבת. דברים שעוסקים בעץ, אז... מזל שלא עשינו. אוקיי, פארמר. היא לא אוהבת הפתעות. זהו, תודו זה. הוא לא אוהב הפתעות, והוא אוהב דגים ומנהרות.